Imaginile cu teroriștii Hamas care s-au predat poliției israeliene au circulat pe toate platformele sociale. Militanții au fost dezbrăcați și duși la sediile securității israeliene pentru interogatoriu. Purtătorul de cuvânt al armatei israeliene a declarat că unii dintre ei s-au predat singuri, alții au fost capturați în zonele în care se dau încă lupte masive. Iar între timp, Statele Unite transmit Israelului să facă mai mult pentru protejarea civililor din Fâșia Gaza și vă avertizăm acum că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. לוחמי צה"ל ושירות ביטחון כללי עצרו ותחקרו מאות חשודים בפעילות טרור. רבים מהם גם ביממה האחרונה מסגירים את עצמם לידינו. המודיעין שלנו שעולה בחקירות משמש אותנו להמשך הלחימה. בג'באליה ובסג'איה אלה מרכזי כובד. אלה גם מחנות פליטים של מחבלים ואנחנו נלחמים בהם. הם מתחבאים מתחת לאדמה ויוצאים החוצה ואנחנו נלחמים. חלק מהלחימה הזאת גם מי שנשאר במרחב הזה הולך ויוצא החוצה, חלקו מפירים, חלקו גם מהבתים. אנחנו חוקרים ובודקים מי מקושר לחמאס ומי לא. עוצרים את כולם ומתחקרים אותם. נמשיך לפרק את כל אחד מהמוקדים האלה עד שנסיים. בג'באליה, בסג'איה וממרחב חניונס ובכל מקום שנפעל, נמשיך באותו אופן.